אז איך סקובי צולל? אז מה שאנחנו רוצות לבדוק זה את הקשר בין לחץ המים לבין גובה הגוף, ואחר כך אנחנו נשווה אותו למודל התיאורטי. להתחיל בניסוי, בואו נעבור על כמה הנחות שאנחנו הנחנו. 1. צפיפות המים קונסטנט. 2. משוואת ההידרוסטטיקה כפי שהצגנו קודם. 3. אוויר הוא גז אידיאלי, מה שמוביל אותנו למשוואת הגזים האידיאליים. ו4. במזרק הלחץ ההתחלתי שלנו הוא לחץ אטמוספרי. כאן ניתן לראות את מערכת הניסוי שלנו. בניסוי עצמו אנחנו הולכים ללחוץ כאן על המזרק למטה, ואנחנו הולכים לצפות שהצוללן ירד למטה. למה? אנחנו מסבירים את זה בעזרת שני משוואות. אחת היא משוואת ההידרוסטטיקה, שאומרת שככל שעומק הגוף גדל, כך הלחץ שעליו גדל, דבר שגורם לירידה שלו למטה. המשוואה השנייה היא משוואת הגזים האידיאליים. בכך שאנחנו מקטינים את הנפח, הלחץ על המערכת עולה, ובכן גם על הצוללן, דבר שמגדיל את צפיפות הצוללן ביחס לצפיפות המים, מה שגורם לו לרדת עוד יותר. עכשיו, לניסוי! ועכשיו, לניסוי. נו! עכשיו, לניסוי.